שלום וברכה וערב טוב. אנחנו נמצאים כעת לאחר ימי הדין, יום הכיפורים, כשכולנו ברוך השם זכים וטהורים, וכך ניתן להגיע לימים של השמחה, ימי חג הסוכות, שכידוע במהותם הם ימים של שמחה, כמו שכתוב בפסוק, ולישרי לב שמחה. כשאדם ישר בליבו, ישר במעשיו, אז באמת יכול להיות שמח שמחה אמיתית. ימי חג הסוכות נקראים בשם זמן שמחתנו. מה פירוש זמן שמחתנו? כמו שיש זמן מתן תורתנו, זה הזמן שבו ירדה התורה לעולם, יש גם זמן שמחתנו, זה הזמן שהשמחה ירדה לעולם. ימי חג הסוכות, שעליהם בעיקר נאמר ושמחת בחגיך והיית אך שמח. יש מצווה לשמוח בכל החגים, אבל בסוכות יש שמחה מיוחדת. בבית המקדש היו עושים את שמחת בית השואבה, היו יורדים כל ישראל בשירה ובזמרה למעיין השילוח, ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. כל השנה היו מנסחים יין על גבי המזבח. אבל בחג הסוכות זה הזמן היחיד שהיו מנסחים מים, והיו שרים ושמחים ורוקדים כל הלילה. כתוב שרבן גמליאל וכל גדולי ישראל היו עומדים בחצר של בית המקדש ושרים ורוקדים. הנשים מלמעלה היו מסתכלות, היה עזרת נשים, למטה הגברים. רבן גמליאל הזקן היה גדול הדור, היה לוקח לפידים של אש, מעיף אותם באוויר, מה שהיום יש לוליינים שיודעים לעשות, היה כך גדול הדור, היה משמח את כולם בשמחת בית השואבה. כי חג הסוכות זה זמן של שמחה. יש הרבה הסברים לשאלה מדוע סוכות חל בחודש תשרי. הרי על מה חוגגים את חג הסוכות? כתוב בפירוש בתורה, בסוכות תשבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציאי אותם מארץ מצרים. כשעם ישראל יצאו ממצרים, היו להם ענני כבוד שהקיפו אותם, שזה היה דרך נס. כשהיו אומות העולם מסתכלים על עם ישראל צועדים במדבר, הם לא היו רואים עם שלם של אנשים הולכים כמו שהיינו מצפים, כמו סוג של הפגנה. היו רואים גוש של עננים, כמו שכתוב בשיר השירים, שהגויים היו אומרים, מזאת עולה מן המדבר כתמרות עשן, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוחל. הריח של הקטורת היה יוצא משם, והיו מוקפים בענני כבוד, היה ענן למעלה מגן עליהם מהשמש, עננים מהצדדים. גם כשהיו דורכים על הרצפה, היו דורכים על כמין עדים כאלה, ענן שהיה מנקה, מפנה את כל הנחשים, כל העקרבים, מיישר להם את הדרכים. היו רואים נס יום יום. עד כדי כך אומרים חז"ל, דבר פלא שרק בדור שלנו אפשר להבין מה הכוונה. כתוב שכשיצאו ממצרים הוציאו איתם קדים של שמן, קדים של יין, ויצאו בחיפזון, גירשו אותם. כשיצאו בחיפזון לא ידעו כל קד מה יש בתוכו. בבית היה מסודר להם, המדף הזה של שמן, המדף הזה של יין, זה קד של קמח. אבל כשיצאו למדבר, הרי הקדים היו אטומים, היו סוגרים אותם בכיסוי של חרס וסוגרים אותו בטיט, כדי שהאוויר לא ייכנס פנימה, כדי שישמר טוב. ויצאו למדבר, לא יכולים לדעת מה יש בכל קד. אישה שלוקחת קופסת שימורים, רוצה רסק עגבניות, אבל הנייר נפל. פותחת, רואה זיתים, מה היא תעשה עכשיו עם זיתים? אבל היא לא יודעת מה יש בפנים. מה עשו במדבר? כתוב במדרש שהיו עומדים ליד הענני כבוד, מניחים את הקד ליד הענני כבוד, והיה הקד הופך להיות שקוף. היו רואים מה יש בתוכו. פעם היה קשה להבין מה הפירוש. היום יודעים שיש רנטגן, יש צילום, אז הרנטגן המקורי כבר היה במדבר בענני כבוד. עוד אומרים חז"ל, 40 שנה הלכו במדבר עם אותם בגדים. שמלתך לא בלתה מעליך ורגלך לא בצה כזה 40 שנה. בסדר, אז הולכים עם אותם בגדים. אבל בן אדם מזיע,
נכון, היו ענני כבוד, אבל אחרי הכל לא קורה שהבגדים מתלכלכים. איך הם הסתדרו 40 שנה? אומרים חז"ל שמדי פעם העננים שבצדדים היו זזים, עוברים על כל מחנה ישראל, עושים לכולם ניקוי יבש, חוזרים חזרה, וכך הבגדים של כולם נקיים. איזה ניסים היו רואים במדבר חוץ מהמן? לכאורה, אם כל חג הסוכות הוא זכר ליציאת מצרים, מתי היינו צריכים לחגוג את סוכות? בפסח, בניסן, היינו צריכים לשבת בסוכה ולאכול מצה. למה זה נדחה עד חודש תשרי? לפי הפשט, הסיבה היא כי אם אתה בונה סוכה באביב, זה לא נראה לשם מצווה. בחורף, אנשים חנוקים בתוך הבתים, מגיע האביב, יוצאים לסוכה. לא היה ניכר. לכן, הקדוש ברוך הוא אמר, תעשו את זה בסתיו, כשמתחיל להתקרר, ניכר שאתה עושה את זה לשם מצווה. זה בפשט הדברים. אבל יותר בעומק, חג הסוכות הוא חג של שמחה. ולפני שהאדם מתאהר ומתנקה ביום הכיפורים, הוא לא יכול להיות שמח באמת. אדם שיודע שיש לו כתמים של אבונות, יודע אני לא בסדר בזה, לא בסדר בזה, איך הוא יהיה שמח? באמת הרבה אנשים מחפשים סיפוק, שמחה, והם לא יודעים שהם לא משיגים אותם בגלל האבונות שלהם. הנשמה יודעת את האמת, הנשמה טהורה. אז אם היא יודעת, האמת כאן ואני הולכת שם. אין לה שמחת חיים, גם אם יש לאדם כסף ורכוש והנאות, אבל אין לו באמת סיפוק ושמחה אמיתיים, כי הנשמה מרגישה, אני לא צועדת בדרך נכונה. האמת כאן ואני הולכת שם. אבל לאחר יום הכיפורים, כשאדם נטהר ומתנקה והוזך לחלוטין, יכול מיד לעבור לימים של חג הסוכות. נתן לנו הקדוש ברוך הוא הפסקה של כמה ימים שנספיק לבנות את הסוכה, לקנות ארבעת המינים, להתארגן לחג, ואז בתתוו, שזה אמצע החודש, כשהלבנה במילואה, כמו ליל הסדר שזה בתתוו, בתתוו בתשרי חוגגים את השמחה הגדולה הזו של חג הסוכות, ושאבתי מים בססון ממעייני הישועה. הימים האלה שהם זמן שמחתנו, חכמי הקבלה אומרים, אדם שמתאמץ לשמוח בחג הסוכות, מה זה מתאמץ? לא מרשה לשום דבר לגרום לו לעצבות. אשתו בשלה והאוכל נשרף, אמר לה תעשי כך ועשתה הפוך. הילדים, אבל אחרי הכל, האדם שומר על שמחה, אומר לעצמו, אני לא אתן לעצמי בימים האלה להיות עצוב בשום אופן. מוותר על הכל, מבליג על הכל, העיקר להיות בשמחה בחג הסוכות, זוכה להיות שמח כל השנה כולה. כך אומרים חכמי הסוד, שזמן שמחתנו, הימים האלה של סוכות, אדם שלוקח לעצמו שמחה, מרוויח שמחה במשך כל השנה כולה. אלא מה? פעמים שאף על פי שהאדם רוצה להיות שמח, יש מחשבות תורדניות, מחשבות שמטרידות אותו, מלחיצות אותו, מאבדות לו את השמחה. אז נראה כמה עצות איך להתגבר על מחשבות שמבטלות לאדם את השמחה. עצה ראשונה, כשאדם מרגיש עצבות, שיעצור לרגע ויאמר, רגע, למה אני עצוב? מיד יש לו תשובה, מה זה למה אני עצוב? כי זה לא הסתדר. רציתי להתחתן ואני עדיין לא נשוי, רציתי ילדים ועדיין אין לי, רציתי יותר כסף ואין לי, אני גר בשכירות ורציתי דירה, כל אחד עם הסיפור שלו, רוצה דירה משלי ועדיין אין לי. ומי שיש לו דירה רוצה עכשיו 10 דירות, והוא עצוב למה לחבר יש 10 ולא יש רק דירה אחת. כשהאדם מתמקד בדבר מסוים שעושה לו עצבות, הפתרון הוא פשוט. יאמר לעצמו, בוא נבדוק כמה שפע של טוב כן יש לי. ונניח על כף המאזניים את זה לעומת זה, את כל הטוב שיש לי ואת מה שאין לי. ונראה מה מכריע את הכף. האם באמת יש לי סיבה להיות עצוב? למה זה דומה? חדר מלא תכשיטי זהב, יהלומים, שפע. שואלים אדם, אתה רוצה את החדר הזה? אז אם הדלת פתוחה, הוא רואה מיד את כל שפע הטוב, הוא ודאי רוצה. אבל מה עושה היצר הרע? סוגר לו את הדלת, אומר לו בוא תסתכל כאן דרך החור הקטן של המנעול ותאמר האם אתה רוצה מה שיש שם. ומה הוא מראה לו? מה יש מול החור של המנעול? כוס שבורה. את כל התכשיטים שמסביב, את זה הוא לא מראה לו. כל היהלומים, כל שפע הטוב הוא לא מראה. אומר תסתכל דרך החור הזה, אתה רואה שם כוס שבורה, אתה רוצה את זה? הוא מיד נהיה עצוב, מה זה צריך להיות, למה נתנו לי חדר כזה?
אבל אם היית רואה במבט אמיתי את כל שפע הטוב שיש, אז היית אומר, אז כוס אחת שבורה, מה קרה? אבל יש פה כל כך הרבה טוב. אדם שמסתכל על החיים במבט נכון, לא שוכח את שפע הטוב שיש לו. רק היצר הרע, מה שגורם לנו, לראות את כל הטוב שיש כמובן מאליו. זה שהאדם יש לו עיניים בריאות והוא יכול לראות, זה מובן מאליו. הוא לא שם לב שעין אחת שווה מיליוני דולרים. אדם שהוא חס ושלום איבד את הראייה, והוא עשיר גדול, יש לו מאות מיליונים, כמה הוא יהיה מוכן לשלם על כל עין? את הכל הוא איתן, רק כדי שיוכל לראות. זאת אומרת שעין שווה מיליונים, הנה אתה כבר מיליונר רק מהעיניים שיש לך. ידיים, רגליים, יש אנשים שלא יכולים ללכת. יש אנשים שהאצבעות לא מתפקדות. יש אנשים שיש להם בעיות מבעיות שונות, יש כאלה שאין להם מיטה לישון. והוא יש לו מיטה לישון. כשהאדם יראה את כל שפע הטוב שיש לו ולא ישכח את הטוב, הוא יגלה שאין לו סיבה להיות עצוב, אף על פי שהוא כבר רצה להתחתן מזמן ועדיין הוא לא נשוי, אף על פי שהוא רצה ילדים ועדיין אין לו, אף על פי שהוא רצה דירה ועדיין הוא גר בסחירות, כי אם מסתכלים במבט אמיתי, במבט כולל, האדם הופך להיות מאושר ושמח ומודה לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שנתן לו. תכף נראה איך מתמודדים עם המעט שאין, אבל ראשית, מבחינת התמונה הכללית, אדם שמסתכל בצורה אמיתית, לא נותן ליצר הרע להשכיח ממנו את שפע הטוב שיש לו, אדם כזה מגלה שמחת חיים תמידית, הופך להיות אדם מאושר. אבל היצר משכיח. בפרשת השבוע, בפרשת האזינו, כשמשה רבנו נוזף בעם ישראל לפני מותו, הרי זו השירה האחרונה שאמר להם לפני שהוא נפטר, האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ עם רפי, מוכיח את עם ישראל, תיזהרו שלא להיכשל, ואם טיפלו, תחזרו, תדעו שהקדוש ברוך הוא תמיד ממתין לכם. זה כל התוכחה שנתן להם לפני שהוא נפטר, פרשת האזינו. בתוך הדברים הוא אומר להם כך, צור ילדיך תשי, ותשכח אל מחוללך. צור זה כינוי לקדוש ברוך הוא, צור זה סלע. דבר שהוא חזק. אז אומר משה רבנו לעם ישראל, צור ילדיך, הקדוש ברוך הוא שהביא אותך לעולם, שברא אותך, תשי, אתה מתעלם ממנו. ותשכח אל מחולליך, אתה שוכח את הקדוש ברוך הוא שעשה אותך, וככה אתה נכנס לבלבולים, לעצבויות, מתמקד במה שלא צריך להתמקד. המגיד מדובנה כדרכו, הסביר את הפסוק הזה על ידי משל נפלא. אדם אחד, שקע בחובות, אדם טוב לב, לא רוצה חובות, אבל התחיל להסתבך כלכלית, לווה מזה, כל החברים כולם מלווים לו, יודעים זה אדם אמין, אפשר לסמוך עליו. אף אחד לא ידע איזה סכומים הוא חייב כבר לכל האנשים, זה הצטבר לסכום ענק. והנה, מגיע זמן הפיראון, בא הראשון, מה עם הכסף שלי? אומר לו, אין לי לשלם, תבוא עוד שבוע. וכך באים בעלי חובות יום יום, מנדנדים לו. והוא ירגיש כבר שהוא יוצא מדעתו. התחילו לכעוס עליו, לצעוק עליו, לנזוף בו. עבדת עלינו, רמאי, שקרן, והוא לא מסוגל לשמוע את המילים האלה. אבל אין לו להחזיר להם, מה הוא יעשה? יום אחד הגיע חבר טוב שילווה לו כסף. אומר לו, תגיד, מה קורה איתך? אתה כל פעם דוחה אותי. הלוויתי לך סכום רציני, 10,000 דולר, מה קורה עם הכסף? אמר לו, נגיד לך את האמת, כבר אין לי יותר טעם בחיים. לא יכול לסבול את זה. אני מאוד רוצה להחזיר, אבל אין לי. וכל יום באים לכאן לפחות 5-7 וצועקים עליי. אין לי יותר טעם. החבר הזה, המלווה, ריחם עליו. אמר לו, תשמע, אני כעת קולט באיזו מצוקה אתה נמצא, אתן לך עצה טובה. מעכשיו, כל מי שבא אליך אומר מה עם הכסף, תעשה את עצמך שיצאת מדעתך. תעלה על השולחן, תעשה סלטות באוויר, תקפוץ, תתחיל לרקוד, לשיר, תעשה את עצמך שאתה משוגע. ואנשים יגידו, זה יצא מדעתו, יעזבו אותך, עדיף לך. אמר לו, תשמע, זו עצה מצוינת, אני הולך לעשות את זה. זה יצא, אחרי רבע שעה ניגש בעל חוב, מנופף לו בשטר, מה עם הכסף? רק ראה אותו, קפץ על השולחן, התחיל להסתובב באוויר, להוציא קולות משונים, נביחות, נהימות, שר לו שירים.
הוא היה בהלם, יודע, זה אדם שפוי, מה קרה לו? הסתכל, התחיל לדבר עם עצמו. אומר, מסכן, מרוב צרות, יצא מדעתו. קרא את השטר חוב, הרי ממנו אפשר להוציא כסף, הלך. ראה שזה עובד טוב. אחרי רבע שעה בא עוד מישהו, משתגע, הוא קורא את השטר חוב, תוך חודשיים סיים את כל החובות. אחרי חודשיים, אותו אדם שנתן לו את ההיצעה, שמע שהוא כבר לא חייב כסף לאף אחד. בא אליו עם השטר חוב, אומר לו, שלום, מה נשמע? מה עם $10,000 שאתה חייב לי? קפץ על השולחן, התחיל לרקוד, להתהפך באוויר, משתגע, משמיע קולות. ניגש אליו, סתר לו על הלחי, אמר, תגיד לי, עליי אתה מנסה לעבוד? אני נתתי לך את ההיצעה הזו. אתה יכול להשתמש בה נגדי? זה תעבוד על אחרים, לא עליי. אומר המגיד מדובנה אותו הדבר, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את היכולת לשכוח דברים לטובתו. מה היה קורה עם אדם שחווה עלבון, פגיעה, בושה, היה זוכר כל החיים את העלבון שהוא קיבל בדיוק באותה עוצמה, לא היה שוכח. אדם כזה היה עצוב כל החיים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לו, אני אעשה איתך חסד. אתן לך יכולת לשכוח את הצרות. אם עברת סבל בעבר, אם עברת צער, אם פגעו בך, העליבו אותך, יש מצבים שמעליבים אדם, הוא רוצה לקבור את עצמו באדמה. אבל לאחר שנים הוא נזכר במה שקרה אז, אבל מתייחס לזה בשוויון נפש. למה? כי הזמן עשה את שלו, לאט לאט הזיכרון התפוגג. אז השכחה, הקדוש ברוך הוא נתן אותה לאדם לטובתו, כדי שיחיה ברוגע. מה עושה האדם? משתמש בשכחה נגד הקדוש ברוך הוא. שוכח את כל שפע הטוב שהשם נתן לו. נכנס לעצבות בלי טעם, מזלזל במצוות שאלוקים נתן לו. על זה משה רבנו נוזף בעם ישראל. הוא אומר, צור ילדך תשי, ותשכח אל מחולליך. האלוקים שברא אותך ונתן לך את השכחה לטובתך, אתה משתמש בשכחה נגדו, אתה שוכח אותו. על זה נוזף בהם משה רבנו לפני שהוא נפטר. אז זו נקודה אחת, שאדם שמתמקד בתמונה הכללית של כל הטוב שיש לו, ולא רק באותו עניין שחסר לו, אדם כזה נכנס לשמחת חיים. נקודה נוספת, שגם היא נמצאת בפרשה, לא פעם יש לאדם כביכול טענות כלפי ההנהגה העליונה. למה את כולם הקדוש ברוך הוא אוהב ונותן להם א', ב', ג', ורק אותי הוא לא אוהב ולי הוא לא נתן? למה לכולם הדברים מסתדרים ורק אצלי הנקודה הזאת לא מסתדרת? ומתוך כך מרגיש ריחוק מהקדוש ברוך הוא, הולך ויורד, יש לו טענות על בורא עולם. כשמשה רבנו פותח את הדברים, האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ עם רפי וכו', הוא אומר, כי שם אדוני אקרא, הבו גודל לאלוהינו, הצור תמים פעולו, ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. משה רבנו רואה לנכון להתחיל את הדברים לישראל, הוא אומר, תדעו לכם, הצור תמים פעולו. מה זה תמים? המעשים שלו מושלמים, זה הפירוש תמים פעולו. הכל מושלם, לא כמו אצל בני אדם, גם אם שופט אנשים, ונניח שהוא שופט צדק, לא לוקח שוחד ודן על פי האמת. אבל אתה לא יכול להיות בטוח ב-100% שכל ההחלטות שלו מושלמות, יכול להיות שיש לו טעויות. אבל הקדוש ברוך הוא הצור תמים פעולו, כל מה שהוא עושה זה מושלם. אל אמונה ואין עוול, הכל אמין אצלו ואין עוול, צדיק וישר הוא. מה פשר כל הכפילויות האלה? שופט, גם כשהוא שופט צדק, יש גם עוול במשפט. הוא לא אשם, אבל יש עוול. למשל, אדם שרב עם חבר, כעס עליו, יצא מהכלים, היכה אותו, אפילו דקר אותו, מביאים אותו למשפט. השופט שולח אותו למאסר 4 שנים. רעייתו וילדיו עומדים בבית המשפט ובוכים. אומרים לשופט, אדוני השופט, אם הוא לא בסדר, מה אנחנו אשמים? מי יכלכל אותנו בשנים האלה? מי ידאג לנו? למה אנחנו צריכים לסבול בגלל הטעות שהוא עשה? מה אומר להם השופט? אני מסכים איתכם שכלפיכם זה עוול. להכניס אותו לכלא, כלפיכם זה עוול.
אבל אין מה לעשות. יש משפט ואני חייב להכניס אותו לכלא על מה שהוא עשה. כלפיו יש צדק, אבל כלפי הסביבה יש עוול. אבל אומר השופט, זה דרכו של עולם, מה אני יכול לעשות? אומר משה רבנו לישראל, תדעו לכם, זה במשפט של בני אדם. אבל הקדוש ברוך הוא אל אמונה ואין עוול. כלומר, אם מישהו מבני המשפחה, כשרואים אדם סובל, אם מישהו מבני המשפחה לא היה זקוק לתיקון הפרטי שלו לראות אותו סובל, אותו אדם היה ניצל בזכותו. כלומר, כשרואים צער, רואים סבל, אפילו אדם ששומע בחדשות שחלילה חייל נהרג, וזה צובט לו את הלב. זה עצמו כפרת עוונות בשבילו. הוא לא מכיר את האדם הזה שנהרג, אבל הוא יודע, זה יהודי כמוני, אכפת לי ממנו. והוא מרגיש כאב בליבו, צביטה, זה כפרת עוונות בשבילו, שרק הקדוש ברוך הוא יודע את החשבון, למה הוא היה צריך לשמוע את המילים האלה שגרמו לו את הצער. זה הפירוש שהקדוש ברוך הוא אל אמונה ואין עוול. והכל לטובתו של האדם. גם דבר שהוא לא מבין, מה הטוב שיוצא לי מזה. אבל ודאי שיש בזה טוב. אם לא היה טוב בדבר, הוא לא היה מקבל את זה. יש טוב בייסורים שבאים על האדם, בקשיים, בהתמודדויות, כי הקשיים האלה נועדו לבנות את האדם ולחשל אותו, לרומם אותו. בלי הצרות שהוא עבר, הוא היה נשאר במקום מאוד רדוד. פעם דיברה איתי בחורה בת 20 ומשהו, חולה בניוון שרירים, והייתה מאוד כאובה. אז היא אומרת, החברות שלי רוקדות, שרות, ואני יושבת על הכיסא, היא לא יכולה לזוז, באמת צער גדול. שאלתי אותה, האם את מרגישה שהתובנות שלך בחיים הן כמו החברות שלך, או שההסתכלות שלך החיים היא הרבה יותר עמוקה, את מבינה דברים שהן לא מבינות. ההסתכלות שלך ברמה אחרת לחלוטין. היא פרצה בצחוק, היא אומרת, לפעמים אני מסתכלת עליהם, שומעת אותם מדברות, אני מרגישה שהם כמו ילדות קטנות, ואני עם ניסיון חיים של עשרות שנים. איזה שטויות יש להם בראש? ואז אני כל כך גאה בעצמי ומאושרת שאין לי את השטויות שלהם. אמרתי לה, מי אמר שהבריאות של הגוף יותר חשוב מהבשלות המחשבתית שאת זכית להגיע אליה? אנחנו לא יכולים לדעת למה הקדוש ברוך הוא מביא את התיקון לכל אדם ואדם. אבל בתוך הקושי יש תמיד גם את המעלה שהאדם שמסתכל על... אומר נכון, פה קשה לי. אבל נבניתי מזווית אחרת בעניין אחר לחלוטין. כמה יש מגדולי ישראל שנפטרו מהעולם בלי ילדים? יש אנשים שבורים ורצוצים שמגיעים לגיל 40, 50, 60 ורואים שלא הביאו ילדים לעולם, והכאב הוא גדול. אבל כשהסתכלו על גדולי ישראל, לא מעט מגדולי ישראל נפטרו מהעולם בלי ילדים. אבל בשביל זה נכנסו לדיכאון? הם ידעו, נכון, אני מעצמי רציתי ילדים, אבל אם הקדוש ברוך הוא לא סידר, כנראה יש לי תפקיד אחר בחיים. האדמור מחבד, נפטר בלי ילדים. אבל כמה ילדים יש לו בכל העולם שהוא פעל ועשה ובנה ותיקן וסידר ועשה. הגיע, אז הוא ידע, התפקיד שלו זה לא ילדים, יש לו תפקיד אחר בחיים. הוא מצידו מאוד רצה ילדים, אבל אם משמיים מנעו ממנו, מה הוא יכול? אז הוא ייכנס לעצבות. כך בכל תחום על האדם מוטלת חובת ההשתדלות. רוצה להשיג משהו, צריך לעשות ההשתדלות, להשיג את זה. רוצה דירה קנויה במקום שכירות, שישתדל להשיג דירה קנויה. אבל אם משמיים נעלו את הדלתות בפניו, שהוא חייב לגור בשכירות, במקום להיות עצוב, יאמר לעצמו, אני מזה אמור להוציא את הטוב ביותר. איך? אני לא יודע. בורא עולם, הוא יודע יותר טוב ממני את כל החשבונות. וכך בכל תחום שאדם מנסה, עושה את ההשתדלות. אם הוא לא עשה את ההשתדלות, יש עליו תביעה, תעשה את ההשתדלות שלך. אבל אם עשה את ההשתדלות ובכל זאת לא הלך, במקום שיכנס לעצבות, יאמר לעצמו, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. כך נהוג בעם ישראל, תמיד מצדיקים עלינו את הדין. אפילו אדם שקורא לו השם ישמור אסון הכי גדול, שנפטר לו מישהו, מה הוא אומר? ברוך דיין האמת. גם בזה הוא מצדיק את הקדוש ברוך הוא, שהוא דיין האמת, וודאי שכל החשבונות שלו הם חשבונות נכונים על הצד הטוב ביותר. אלא מה? צריך להפעיל את הראייה, להפעיל את ההסתכלות, לצאת מהשגרה, לעלות קומה ולהסתכל על החיים במבט יותר אמיתי. זה דבר שרואים אותו גם בארבעת המינים, בסוכות, כידוע, יש לנו שתי מצוות עיקריות.
המצווה אחת בסוכות תשבו שבעת ימים. כמה חשוב שכל אדם יבנה לעצמו סוכה כשרה. אם יש מרפסת בלי גג, יבנה במרפסת. אם יש גג למעלה, הגג פוסל את המרפסת שלמטה, את הסוכה שלמטה. יש היום הרבה מרפסות שבונים אותן מרפסת על גבי מרפסת. בערים של שומרי תורה ומצוות, מראש בונים, כל מי שיבקר בעיר שבנו אותה לשומרי מצוות, מראש בונים את המרפסות בדירוג, שגם אם חצי מהמרפסת מקורה, אבל החצי השני של המרפסת תמיד יישאר מתחת כיפת השמיים, שיוכלו לבנות סוכה גדולה, ונשים הרי פטורות מהסוכה, כל מצוות עשה שתלויה בזמן, אישה פטורה ממנה, אז בונים סוכה גדולה, האישה יכולה לשבת גם מתחת הסכך שלמעלה יש תקרה, והגברים ישבו בצד השני, סך הכל הכל נראה אותו דבר, יושבים בסוכה כולם יחד ליד השולחן, אבל מבחינת הלמעלה יש הבדל. אדם שאין לו מרפסת שאפשר לבנות, יכול לבנות על הגג, יכול לבנות בחנייה שלמטה. בסוכות העיריות מרשות לכולם לבנות סוכות, יש רשות בכל הארץ לבנות סוכה כמו שצריך, ואולי במאמר מוסגר נציין, לפעמים האדם בונה סוכה ובא שכן ומתנגד, אף על פי שהוא לא צודק. אבל כמה צריך להיזהר ממחלוקות? אתה לא רוצה פה? אז בסדר, נבנה שם. החפץ חיים, כשהיה כבר זקן מאוד וגדול הדור, התפרסם שמו בכל העולם, בעל המשנה ברורה, רעייתו נפטרה, התחתן עם אישה שנייה. כשהגיע סוכות, בנה את הסוכה כמו שהוא היה רגיל, כל שנה. יש לו מקום קבוע שהוא בונה את הסוכה. אשתו יצאה החוצה, מסתכלת, היא אומרת לו, לא נראה לי שהסוכה מתאימה כאן, עדיף שם. יהודי ישיש, קרוב ל-80 אז הוא היה, נפטר בגיל 93, אבל היה בגיל קרוב ל-80, בלי להתווכח איתה. היא אומרת, נראה לי שהסוכה מתאימה יותר כאן, פרק את הסוכה, הזיז את כל העצים לשם, בנה שם. אחרי שבנה היא מסתכלת, אומרת לו, טעיתי, אתה צודק, איפה שהיית בונה כל שנה, זה המקום הכי טוב. פרק את הכל, החזיר לשם. למה? אשתי שתהיה מרוצה. גבר אחר איך היה מגיב? נוזף בה, מה את חושבת, אני בן 20, בואי הגדול הדור, זה לא איזה אדם משעומם, כל דקה אצלו יקרה לתורה שלו, אבל בשביל השלום בית שווה. סיפור שאמרו לי שהיה שנה שעברה, יהודי בנה סוכה ליד הבית, בחנייה, בא השכן ואמר לו, אני מחנה באופן קבוע את הרכב כאן, תפרק את הסוכה, תזיז אותה. אז אמר לו, טוב, 8 ימים, תחנה את הרכב יותר הלאה. לא, זו החנייה הקבועה שלי, הוא לא שם לב שזו החנייה שלו, תפרק את הסוכה. הוא אומר לו, כבר בניתי, השקעתי, הכנסנו את המיטות, הרי יש מצווה גם לישון בסוכה, מתחנן לפניו בשום אופן. אמר, במקום לריב עם השכן הזה כל השנה, משום דרכי שלום, שווה. הביא את הילדים הגדולים שלו, פירקו את הסוכה, העבירו אותה למקום אחר, בנו, והוא הכנה את הרכב במקום הקבוע. אמצע הלילה התעוררו מכל רעש גדול. כמה אבנים גדולות שהיו מחוברות לבניין למעלה, קרסו, התמוטטו, ניפצו לו את הרכב. אם הסוכה שלהם הייתה שם, היו יכולים להיהרג מהאבנים האלה. אבל האדם מקריב בשביל השלום, הקדוש ברוך הוא נותן לו הגנה ושמירה. אדם שמקריב בשביל שלום הוא לא מפסיד. כמה גדול השלום אצל הקדוש ברוך הוא. בסוכות יש לנו שתי מצוות. מצווה אחת, ישיבה בסוכה. מצווה שנייה, 4 המינים. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים וענף עץ אבות וערבי נחל. המצווה מהתורה ביום הראשון של סוכות. גם שאר הימים בכל המועד, כל יום יש מצווה מתקנת חכמים, אבל ביום הראשון זו מצווה מהתורה. 4 המינים שהתורה אומרת לקחת אותם ולנענע אותם, במבט מהצד, אם יבוא גוי ויראה יהודי, לוקח אתרוג, חושב זה לימון, עם ענפים ומנענע בכוונה ומסתובב לצדדים, הוא לא יבין מה זה. אבל זה בדיוק כמו אדם שלא יודע מה זה מכשירי קרינה, והוא רואה רופא מרוכז ולוחץ, הוא אומר, תגיד, אתה שפוי, מה זה כל המשחקים האלה? אתה ילד קטן? הוא אומר לו, אני לוחץ כאן, ויש קרינת לייזר שמסיטה טיל שבא להפיל מטוס. היום עם קרינה אפשר להסיט טילים שבאים לכיוון מטוסים, אתה יכול להסיט את הטיל לכיוונים אחרים, אבל אתה לא רואה כלום באוויר. כך כתוב בגמרא, שכשעם ישראל מנענע
בארבעת המינים, וחכמי הקבלה מרחיבים עוד יותר, אם היו לנו עיניים רוחניות, היינו רואים כמה גזרות קשות, כמה מזיקים, יש מזיקים רוחניים, מחבלים שנבראו מהאבונות של האדם ובאים וממתינים כדי שיהיה להם רשות להזיק לו, ובנענוע הזה של ארבעת המינים הוא מחסל את כולם. לכן מסתובב לארבע רוחות השמיים מכל צד, יפול מצדך אלף, ורבבה ממניך אליך לא ייגש. זה כוח גדול של ארבעת המינים, כמה צריך להקפיד על המצווה היקרה הזו ולא לוותר עליה. טוב שכל אדם יקנה לעצמו סט של ארבעת המינים, אבל מי שלא קנה, כל בית כנסת, אפילו רואה ברחוב, אדם הולך עם ארבעת המינים, יאמר לו, אפשר רק דקה, אני מנענע, כי מצד הדין לא צריך להסתובב לכל הכיוונים. אפילו אם רק לקח, אפילו אם לא ברך, לקח ארבעת המינים, נענע אותם, כי המצוות עשה מהתורה, כמו מצוות ברית מילה. קל וחומר, אם הוא עושה את זה בשלמות הראויה, עם ברכה ומסתובב לכל הכיוונים ומנענע כמו שצריך, אבל אפילו נענוע קל, מקיים מצווה גדולה. מה יש שם בארבעת המינים? אומרת התורה, רק שבורא עולם אומר, זה לא סתם דיבורים. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, זה האתרוג. וכאן לוקחים את הלולב, שהוא הלב של הדקל. לפני שהוא נפתח ונופל לצדדים, הופך להיות ענף, בתחילה הוא כמו לב במרכז, זה הלולב. אז לוקחים אתרוג אחד, לולב אחד, שתי ערבות, ושלושה הדסים. למה דווקא ארבעת המינים האלה, ולמה דווקא במספרים האלה? למה מזה לוקחים אחד, מזה שניים, מזה שלוש? ארבעת המינים האלה הם ארבעת הצמחים שכל אחד מהם עומד בראש משפחה ששייכת לאותו צמח. אם ניקח את כל הצמחים שיש בעולם, הצמחים מחולקים לארבע משפחות יסודיות. יש צמח שיש לו טעם ויש לו ריח. יש צמח שיש לו טעם ואין לו ריח. יש צמח שיש לו ריח ואין לו טעם, ויש לא זה ולא זה, לא טעם ולא ריח. ארבעת הצמחים האלה הם עומדים בראש המשפחות, כמו שהאריה הוא מלך החיות, הנשר הוא מלך העופות, ככה גם אלה, כל אחד הוא המלך של הסביבה שלו, של המחלקה שלו. הדקל יש בו טעם, שזה התמר, אבל אין בו ריח. אז הלולב הוא בעצם המלכות שמייצגת את כל המשפחה הזו. ההדס יש לו ריח ואין לו טעם. האתרוג יש בו ריח וגם טעם, הוא מייצג את כל הצמחים האלה. והערבה לא טעם ולא ריח. חכמי הקבלה אומרים שארבעת הצמחים האלה הם היחידים שאין עליהם מלאך ממונה, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו משגיח עליהם. כמו עם ישראל ביחס לאומות, לכל עם יש מלאך ממונה, אבל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא בעצמו משגיח, ככה גם הצמחים האלה הם לא כמו כל הצמחים. כל צמח יש לו מלאך שממונה עליו. אבל ארבעת אלה, הקדוש ברוך הוא בעצמו משגיח עליהם, כי הם שייכים למלכות. וכשעם ישראל לוקח את ארבעת אלה, מצמיד אותם יחד, לאחר הימים של יום הכיפורים, מגיע הזמן של זמן שמחתנו, מנענע אותם, מחסל, גם אם נשארו עוד איזה גזרות מיום הכיפורים, בידו לבטל את הגזרות האלה על ידי ארבעת המינים שהוא מנענע אותה. אבל המספרים דורשים הסבר. כתוב שהאתרוג דומה ללב. כל ארבעת המינים מייצגים את גוף האדם. הלולב מייצג את עמוד השדרה. הרי כל הגוף, המרכז שבו זה עמוד השדרה, כל הגוף תפוס על עמוד השדרה. אז הלולב מייצג את עמוד השדרה, שזה בעצם הגוף. ההדס דומה לעיניים. הערבה דומה לשפתיים. העלים של ההדס הם יותר רחבים, כמו עיניים. הערבה, העלים צרים, כמו שפתיים. והאתרוג דומה ללב. אז כשמחברים את זה, בעצם יוצרים מבנה של היסודות של גוף האדם. לפי זה מובן, למה לוקחים אתרוג אחד? כי כמה לבבות יש לאדם? לב אחד. לולב אחד, יש שדרה אחת לאדם. שתי ערבות, כמה שפתיים יש לאדם, זוג שפתיים, אז לוקחים שתי ערבות. אבל כשמגיעים להדס, מתעוררת שאלה. כמה עיניים יש לנו? זוג עיניים. וכמה הדסים צריך לקחת? שלושה בדי הדס. מה פשר השלישי הזה? למה לא לקחת שניים, כמו בערבות? יש כאן מסר גדול לאדם.
אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, כשמדובר בעיניים, אל תסתפק בשתי העיניים שיש לך. תמיד תסתכל מעבר. תמיד תתבונן מה יש מאחורי. כמו הדוגמאות שהזכרנו קודם, אדם חי בעולם, אז הוא רואה, זה יש לי, זה אין לי, מתמקד במה שאין, שוכח את מה שיש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תפעיל עין נוספת, שזה עין המחשבה. תמיד תחשוב כמה צעדים קדימה, היום קוראים לזה תחשוב מחוץ לקופסה. בלשון בעלי התורה בדורות הקודמים היו אומרים, יש ארבעה טורים בשולחן ערוך, יש ארבעה חלקים שעוסקים בנושאים שונים, אבל תלמיד חכם צריך שיהיה לו את הטור החמישי. מה זה הטור החמישי? תפעיל את ההיגיון שלך. תמיד תתבונן מה מעבר, מה מסתתר מאחורי הדברים. זה כמו שמספרים, בחלב היה תלמיד חכם עצום, קראו לו רבי מרדכי לבטון. היה מקובל עצום, צדיק גדול, גם חכמי הגויים היו מעריכים אותו. אומות העולם היו מאוד מעריכים אותו. היה שם שייח אחד מוסלמי, שהיה אוכל, יש להם בגלה כאלה יבשים, שזוכרים בעיר העתיקה, מי שהיו מטיילים פעם, היו מוכרים בגלה כאלה יבשים. אז הוא היה אוכל את הכזה גדול, היה לו עס, ואמר לאשתו, תכיני כוס קפה. אמרה לו עוד מעט, תכיני עכשיו. סבלנות, אני עכשיו עסוקה עם הילדים. לא, עכשיו. והוא היה מתלהט במהירות, אמר לה שאם לא תכין עד שהוא יסיים לאכול את הכאח הזה שהוא מחזיק ביד, הרי את מגורשת, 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 שלוש פעמים אמר לה, ואצל הערבים, אם אומרים מגורשת שלוש פעמים, היא גרושה, צריכה לחזור לבית אביה. והיא נפגעה ממנו דווקא, לא הכינה לו, עד שסיים את הכאח הזה, ונאלצה לחזור לבית אביה. בערב, כמו אחשוורוש, כשקצת נרגע, התחרט, זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה, גם הוא נזכר בוושתי שלו ומה שנגזר עליה ושגרש אותה מהבית, הלך לקאדי, החכם המוסלמי, אמר לו, מה אני עושה עכשיו? אני רוצה להחזיר אותה. אמר לו שלפי החוק שלהם, רק אם היא תינסה למישהו אחר, אז היא מותרת לחזור אליו. אם היא תינסה ותתגרש. זה הפוך מהתורה. בתורה שלנו, אדם שהתגרש והאישה התחתנה עם מישהו אחר והתגרשה, לא יוכל בעלה הראשון לשוב לקחתה. ושם אמר לו הקאדי שלפי החוק שלהם, רק אם היא תתחתן ותתגרש, אז הוא לא, מה אתה נורמלי, אני אתן לה שתתחתן עם מישהו אחר, אחר כך היא תחזור אליי. אמר לו, זה החוק. יצא משם כולו כועס, עצוב, מדוכא. בדרך פגש ידיד, אמר לו הידיד, למה פניך נפלו? סיפר לו, אשתי, אני כל כך אוהב אותה, כל כך חפץ בה, ובלהט הדברים אמרתי. אמר לו, מה אתה הולך לקאדי? לך לרבי מרדכי לבטון, החכם של היהודים. אמר לו, מה זה קשור החכם של היהודים? אמר לו, תשמע, הוא חכם, תמיד מוצא פתרונות. אני כל דבר שיש לי מתייעץ איתו, לך תספר לו. הלך אליו, שפך את ליבו בפניו, שהוא לא יודע מה לעשות. אמר לו הרב, תגיד לי מה המילים בדיוק שאמרת. הוא אומר, אמרתי לה, אם לא תכיני קפה ואני אסיים את הכאח הזה, את הבגלה הזה, את מגורשת, מגורשת, מגורשת. אמר לו, זאת אומרת שאם לא סיימת, זה בסדר. אמר לו, כן, אבל סיימתי. אמר לו, טוב, בוא נלך לקאדי שלך. הרי צריך את הסמכות של איש הדת שלו. הלך לקאדי, הקאדי ראה אותו, קם לכבודו, כולם כיבדו אותו, את רבי מרדכי לבטון, שם בחלב באותם הימים, לפני 100 שנה, 150 שנה. והקאדי מסביר לו, אדוני, אני כל כך רוצה לעזור לשייח הזה, אבל אין בידי לעזור לו. לפי הדת שלנו, הוא לא יכול להחזיר אותה. אמר לו, תגיד בדיוק מה אמרת, חזר על הדברים. אמר הרב לקאדי, כבודו שמע מה הוא אמר, זאת אומרת שאם הוא לא סיים, היא לא מגורשת, נכון? אמר, כן, אבל הוא סיים. אמר לו, בוא איתי. הלכו לאוהל שלו, איפה ישבת על הכיסא הזה? התכופף הרב, מצא כמה פירורים על הרצפה, כי זה בגע ליבש, דבר יבש לא עשים, תמיד נופלים קצת פירורים. אמר לו, הנה, הוא לא סיים. תכיני עכשיו קפה, תקרא לה, תכיני קפה, אחר כך הוא יסיים. אבל קודם, זה נקרא הטור החמישי, תחשוב מעבר, לא תהיה מקובע על הדבר. תחשוב על מה שמעבר לדברים. היה גם רבי שמואל מסלנט בירושלים, ירושלים של אז, לפני 80 שנה,
היה עוני עצום בירושלים. חתונה, לא היו כמו היום, מביאים קייטרינג, אולם, כל משפחה מבשלת, ובחצר של הבית היו עושים את החתונות. משפחה אחת, המצב הכלכלי לא טוב, אבל חתונה. הכינו כמות גדולה של בשר, בישלו לקראת הערב, והנה עבר שם ילד עם קד של חלב, אז לא היה כמו היום, שקיות, קרטוניות, עבר עם קד של חלב, נתקל במשהו, נפל הקד של החלב לתוך הסיר הגדול שם, מבשלים על העצים, בחוץ, בחצר, והכל מיד התערבה, ובשר וחלב, הכל ביחד. האישה התחילה לצעוק. בבעלה אומר לה, מה אפשר לעשות? על פי ההלכה, יש דין של ביטול ב-60. אם יש פי 60 בבשר, תפוחי אדמה, מרק, אם הכל ביחד הוא פי 60 מהחלב, אז זה מתבטל ומותר לאכול, אבל אין פה פי 60. ברור לי שאין, ממילא אסור לאכול, נזרוק את הכל לפח. אמרה לו, אבל יש חתונה. טוב, מה נעשה? נתנצל לפני האורחים. אמרה לו, תשאל את הרב. רבי שמואל מסלנט היה הרב של ירושלים, תשאל את הרב. אמר לה, אני מתבייש לשאול, זו שאלה שכל ילד יודע. אם אין פי 60, צריך לזרוק לפח, ואין פה פי 60. אמרה לו, לא מעניין אותי, אני לא זורקת רק אם הרב יגיד. אם הרב יגיד, בסדר, אבל איך תשאל את הרב? הלך, סיפר לרב, אמר לרב, אני מתבייש לשאול את השאלה, זו הלכה שכל ילד יודע, אם אין פי 60, ושם אין פי 60. יש כמעט פי 60, אבל אין. אבל אני שואל כדי שאשתי תהיה רגועה. אמר לו, תשמע, אשתך צודקת, זה לא פשוט ככה לאסור מיד. תבוא עוד רבע שעה. אני רוצה לבדוק משהו. הוא התפלא, אבל הלך. הרב קרא מהר לחלבן של ירושלים. אז אולי המבוגרים זוכרים, פעם היה חלבן, מסתובב, מוכר את המקדי חלב. קרא לחלבן, החלבן בא לפניו, אומר לו הרב, תגיד לי את האמת. כמה מים אתה מערבב בחלב לפני שאתה מוכר? אמר לו, כבוד הרב, החלב שלי חלב נקי. אמר לו, תשמע, בינינו, אף אחד לא ידע, אבל תגיד לי את האמת, יש פה עכשיו חתונה שעלולה להתבטל. תגיד כמה חלב. אמר לו, אם הרב לא מגלה לאף אחד, אני אומר את האמת. 20%, ככה אף אחד לא מרגיש. הרב עשה מיד חשבון, 20% מים, 80% חלב. אם כך, יש פי 60 מהחלב. קרא לו, אמר לו, במקרה שלכם זה מותר, ואני אבוא לאכול איתכם בחתונה, כדי שתדעו שזה אמיתי. אבל אל תלמדו למקרים אחרים. במקרה הזה יש סיבות מותר, גם אל תדברו על זה עם אף אחד, שלא יתפרסח, שלא יתאו בהלכות אחר כך. זה נקרא הטור החמישי, שאדם תמיד צריך להפעיל חשיבה של המעבר, תמיד להפעיל עין נוספת. זה הסוד שיש לנו בהדס, עם העין הנוספת שיש בהדס, לוקחים 3 בדי הדס. לרמז לאדם, תמיד תתבונן, תחשוב, תשקול גם על מה שמסתתר מעבר. יש עוד דבר שנמצא בארבעת המינים, כידוע, המדרש אומר שבעם ישראל יש אנשים שיש בהם גם תורה וגם מצוות. מי מכוון כנגדם בארבעת המינים? האתרוג, יש בו טעם וריח. יש בעם ישראל אנשים שלומדים תורה, כמו לומד באוניברסיטה, לומד דוקטור לתלמוד, אבל לא שומר מצוות. זה דומה לדקל. יש בו טעם, אבל אין בו ריח. המצוות בבחינת ריח. אז יש בו תורה, אבל אין בו מצוות. יש כאלה הפוך. שומרים מצוות, אבל לא לומדים תורה. למה הם דומים? להדס. ויש כאלה לא טעם ולא ריח, לא תורה ולא מצוות, הם הבחינה של הערבה. אבל בסוכות מאגדים את כולם ביחד, מחברים אותם ומנענעים ביחד. למה? לומר שאחרי הכל עם ישראל חייב להיות מאוחד. כל הסוגים, כל המינים בסוכות מתאחדים יחד. שואלים בעלי המוסר, למה בסוכות מאחדים גם את זה שאין בו לא טעם ולא ריח, אומרים לו בוא תצטרף איתנו. כך גם ביום הכיפורים. כל נדרה, אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים, גם מצרפים אותם איתנו. ואילו בפסח, יש 4 בנים דיברה תורה, ועל הרשע מה כתוב? אף אתה אקהה את שיניו. למה לא תחבק אותו, תצרף אותו גם כן, כמו ב... מה ההבדל בין כיפור וסוכות לבין פסח? אבל ביארו בזה ביאור נפלא. כיפור צמים. סוכות עוזבים את הבית והולכים לסוכה, מקום קריר. אדם שבא ואומר, אני רוצה, אף על פי שלא נוח לי, אני רוצה להתאחד איתכם.
מחבקים אותו, מנשקים אותו. אבל בפסח מריח ריח של בשר צלוי, רואה שולחן ליל הסדר, אוכלים מטעמים וממתקים, אומר אני גם רוצה לבוא איתכם. זה לא חוכמה שאתה בא בשביל פינוקים, תבוא בשביל האמת. האדם גם אם אין בו תורה ומצוות, אבל צריך לבוא בשביל האמת. כיפור לא נוח, יש צום, אבל אומר אני בא לבית הכנסת, זה אומר שאתה מחפש אמת. סוכה לא נוח, אבל אני רוצה לשבת איתכם בסוכה, אתה מחפש אמת. כי באמת דבר שהאדם מתאמץ עליו, זה דבר שהופך אותו להיות אדם גדול. גם אם הוא לא מושלם ולא מתוקן, אבל הוא מתאמץ על הדבר, הוא תורח בשבילו. זו אחת הסיבות גם כן, למה מברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, על נטילת לולב. יש ארבעה, אתרוג לא יותר חשוב מהלולב, למה לא מברכים על האתרוג? אז בגמרא כתוב, כי הלולב הכי בולט, אז מברכים על מה שנראה עיקר. אבל על פי הדברים האלה יש עוד הסבר. אתרוג, איך הוא הופך להיות אתרוג כזה מהודר? כל מי שגידל פעם עץ של אתרוגים, כל השנה צריך לטרוח ולהתאמץ. צריך לגזום מסביב, להוריד את הקוצים שהוא לא ייפצע, כדי להשיג אתרוג כשר מהודר, כל השנה צריך לטרוח ולעמול. אז האתרוג, זה שאתה כזה יפה ומפואר, זה לא חוכמה גדולה. ככה השקיעו בך, תרחו בשבילך, הפכת להיות אתרוג. אבל ללולב, בלי שאף אחד יטפל בו, הוא גידל את עצמו. הוא זה שהפך להיות לולב כשר, בלי שיתאמצו בשבילו. כך אצל הקדוש ברוך הוא, אדם שתורח ועמל, דווקא עליו מברכים. גם אם יש מישהו אחר, אתה רואה אתרוג יותר יפה ממנו. אבל הוא עמל על עצמו, הוא בנה את עצמו, הוא השקיע, אצל הקדוש ברוך הוא יותר יקר ויותר גדול. זאת אומרת, אצלנו, בעיניים של בני אדם, יכולים לראות שני אנשים, האחד נראה מתוקן ומושלם ובעל מידות טובות ומיוחד, והשני אנחנו מסתכלים עליו בעין עקומה כי הוא לא כל כך מושלם. אבל יכול להיות שאצל הקדוש ברוך הוא אוהב אותו יותר מאשר את זה, מעריך אותו יותר מאשר את זה. למה? כי הוא עמל וטרח ויגע והתמודד עם קשיים נוראיים, הוא עבר מסלול חיים מאוד קשה, והוא התאמץ בכל זאת, גדל בסביבה שהם לא שומרי תורה ומצוות. והוא בכל זאת התחזק ועלה והתחיל לשמור תורה ומצוות. שכרו הרבה יותר גדול מאשר אדם שהוא גדל בסביבה תורנית, וכולם שם כך. הוריו הולכים בדרך התורה, אז גם הוא הולך בדרך התורה. ראה דוגמה אישית וגם הוא הולך על פי הדוגמה האישית. אז אצלנו רואים את שניהם, בעיניים שלנו נראה זה חשוב מזה, כי אנחנו דנים את האדם לפי מה שהוא עושה בפועל. אבל הקדוש ברוך הוא מביא בחשבון את התמונה הכללית. את כל המאמצים שזה עשה, מה שזה לא היה צריך לעשות. כך בדיוק אותו דבר, אם רואים שני בני אדם. האחד תרם $1,000,000 לבית חולים, בית כנסת, ישיבה, תרם $1,000,000. השני תרם שקל. ממי כולנו מתפעלים? מזה שתרם $1,000,000, הוא יותר חשוב ממנו. ייתכן שאצל הקדוש ברוך הוא בעל השקל יותר חשוב מהתורה מיליון. כי זה שיש לו מיליארדים ותרם מיליון, ייתכן שקדוש ברוך הוא כועס עליו, למה אתה נותן רק מיליון? יש לך מיליארדים. לפי העושר שלך אתה צריך לתת 50 מיליון, למה נתת רק מיליון? וההוא שנתן שקל מהאוכל שלו, אצל הקדוש ברוך הוא הרבה יותר חשוב מאשר זה שנתן מיליון. רק ההסתכלות שלנו היא לא הסתכלות אלוקית. הגמרא מספרת שרבן יוחנן בן זכאי לאחר חורבן בית שני, יצא מעכו, היה רוכב על חמור, וראה בחורה צעירה שמלקטת צהורים מתוך האשפה כדי שיהיה לה מה לאכול. ניגשה, כבוד הרב תעזור לי, אין לי מה לאכול. ואז היא סיפרה לו שהיא ביתו של אחד מעשירי ירושלים, וואלה אתה זוכר, בחתונה שלי כבוד הרב חתם על כתובה על מיליון דינרי זהב. זה היה הסכום של הכתובה של המיליון דינרי זהב. שאל אותה וכל העושר של בית אביך הכנו, אמרה לו הכל הלך, הכל בזמן החורבן, הכל נמחק. שואלת הגמרא, אבל האבא שלה היה בעל חסד עצום, עשה הרבה צדקות, אז למה הגיע למצב כזה? משיבה הגמרא, כי לפי יכולתו הוא לא עשה כלום. היכולת שלו הייתה הרבה יותר גדולה, אז הייתה עליו תביעה. נכון שאת כולם זה ירשים, תראה כמה הוא עושה, אבל הוא יכול לעשות הרבה יותר, ועל זה הקדוש ברוך הוא תבע ממנו. וזה מוסר גדול עבורנו, לא לשפוט אנשים לפי החיצוניות שלהם, אפילו לא לפי המעשים שלהם, כי אנחנו לא מכירים כל אדם עם כל המסלול חיים שלו, עם כל מה שהוא עובר, עם כל ההתמודדויות, עם הכלים שהוא בא איתם לעולם. כל אדם, לפי העמל והטרחה,
הלולב טרח לגדל את עצמו, לא כמו האתרוג שמסביב כולם טיפחו אותו ודאגו לו. לכן מברכים עליו אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על נטילת לולב. ונסיים בעוד מסר גדול שיש בארבעת המינים. אמרנו במדרש מובא שארבעת המינים מייצגים את האדם, נכון? שדרה, עיניים, שפתיים ולב. אז בעצם זה גוף אדם. ארבעת המינים מייצגים גוף אדם, את המנהיגים העיקריים של גוף האדם. מצד שני, ארבעת המינים מייצגים את ארבעת הסוגים שיש בעם ישראל. בעלי תורה ומצוות, לא תורה ולא מצוות, תורה בלי מצוות, מצוות בלי תורה. זה נראה שני דברים נפרדים. כאן בפרט וכאן בכלל. אבל כשמאחדים את הדברים, כל אדם יכול לראות בעצמו שיש לו ימים שהוא בהם בבחינת אתרוג. גם תורה וגם מצוות. הלך לשיעורי תורה, קיים מצוות כל היום, הוא הולך לישון בלילה, איזה יום נפלא היה לי היום. יש ימים שהוא למד תורה בלי מצוות. אותו יום, איזה בחינה זה אצלו? כמו הלולב. יש טעם בלי ריח. הלך לשיעור תורה, אבל לא עשה שום מצווה באותו יום. יש ימים הפוך, שהוא בחינה של הדס, עשה מצוות ולא למד תורה. ויש ימים שהוא היה בהם כמו ערבה. לא תורה ולא מצוות. אדם כזה פעמים נכנס לעצבות, לדכדוך. כמה אני לא בסדר, כמה אני שלילי. אבל ארבעת המינים מלמדים את האדם, תאחד את הכל. תבדוק את עצמך בתמונה כללית. אל תתמקד רק ביום או בשבוע או בחודש שבהם הייתה לך ירידה ותתעלם מכל הזמנים שהיית בהם אתרוג, שהיית הדס, שהיית לולב. אז עכשיו חודש היית ערבה. אבל תחזור לעצמך. תאחד את הכל ביחד, תרומם את עצמך, וכך תראה, כמו שאנחנו באים בסוכות, מחברים את הכל יחד לפני הקדוש ברוך הוא, כך האדם צריך להתייחס לעצמו, לראות גם את נקודות האור שיש בעצמו, את הטוב שיש בו, ויחד עם זאת, לעלות ולהתרומם. נאמר כמה הלכות קצרות שנוגעות לחג הסוכות. מצווה מהתורה, כמו שיש מצווה לאכול כזית מצה בליל הסדר, יש מצווה לאכול כזית מצה בסוכה. כמה חשוב שכל אדם יבנה סוכה, ייטול יד אחרי הקידוש, נוטל ידיים, מברך לישב בסוכה, כן, בקידוש עצמו מברכים לישב בסוכה, ואוכל כזית פת בסוכה, כזית לחם, מצוות עשה מהתורה. חשוב גם לישון בסוכה. כל מה שעושים בבית, חשוב לישון בסוכה. אדם נמצא בסוכה, מקבל הערה של בריאות, של רוחניות, צילה דמהמנותה, אומר הזוהר הקדוש. זה הימים האלה של חג הסוכות הם שבעה ימים שצריך לנצל כל רגע בהם, כמה שיותר להיות בסוכה ולא לוותר כל יום על המצווה הזו של ארבעת המינים. עוד נקודה אחת שנוגעת לבנייה של הסוכה, שמשום מה רואים הרבה סוכות שהן פסולות ואנשים לא מודעים לכך, יש הרבה סוכות שנקראים סוכה לנצח. כלומר, מעמידים ברזלים, פורסים וילון מסביב, שכח למעלה, ויש סוכה. צריך לוודא שהוילון לא נע ונד ברוח מצויה. כלומר, אם הרוח הנושבת מזיזה את הוילון, הסוכה פסולה. כי אין פה דפנות, צריך שיהיו דפנות יציבות. לא חייב שכל הדופן תהיה יציבה, אבל 10 טפחים, עד 80 סנטימטר מהרצפה, אפשר להניח איזה דיקט ארוך גם בסוכות האלה, סוכה לנצח, מספיק שמשלושה צדדים, סוכה די שיהיה בה את שלושת הדפנות, לא צריך את הדופן הרביעית. אם יש שלושה דפנות, יכול לקנות דיקטים כאלה בגובה של 80 סנטימטר, ויקיף מסביב, אחר כך ישים וילונות, מה שהוא רוצה. אבל לפחות שהבסיס יהיה יציב, או שיקשור את הוילונות בצורה כל כך חזקה, ימתח אותם וימתח אותם ויקשור היטב, באופן שגם במהלך החג, הקשרים לא יתרופפו, ואז שוב הוילון ינוע וינוד ברוח מצויה. זה דבר שכדאי לשים לב אליו. נסיים בברכה לכל הציבור ולכל בית ישראל, שיהיה לכולם חג שמח בעזרת השם, שהשם ייתן גמר חתימה טובה, עד הושענא רבה עוד יש את העניין של הגמר חתימה טובה, לפרנסה טובה, בריאות איתנה, חיים טובים, שהדברי תורה יהיה להצלחת עם ישראל, לשמירת חיילי ישראל, שנזכה במהרה לגאולה שלמה, אמן ואמן.